שלום לכולם, זה מייקי אמתי. לא התבלבלתם, הגעתם למטבח של מייקי אמתי. בתור אחת שלא מבשלת הכי טוב בעולם, תמיד רציתי לדעת לעשות את הצ'וקולד צ'יפס, העוגיות צ'וקולד צ'יפס המושלמות, ועם הרבה הרבה שוקולד בלי קמצנות. אז הגעתי לאיזה מתכון כיפי ופשוט. בואו נתחיל בסרטון, מקווה שתאהבו. אוקיי, שלום לכולם, הגעתם למייקי אמתי. כן, אתם לא מתבלבלים, אמנם אנחנו הולכים לעשות אפייה, אנחנו הולכים להכין צ'וקלט צ'יפס. עכשיו, אני מאוד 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 גרועה בבישול ואפייה, אבל יש לפעמים, אני מתעקשת, אז אני עושה ולעושה ועושה, ובסוף יוצא לי טוב. למרות שזה עוגיות צ'וקלט צ'יפס, זה דבר שאמור להיות מאוד פשוט, אבל הפעמים הראשונות יצא לי סוליית של סנדל, אפשר לקרוא לזה, ודי זרקתי את העוגיות. אבל עם הזמן השתפרתי והבנתי גם כל מיני טיפים ודברים קטנים. אז אני עכשיו, בדרך כלל יום חמישי, יום שישי, אני מכינה מגש, יוצא לי 12-13 עוגיות, וזה מספיק תלוי כמה נפשות אתם בבית, אבל זה אחלה ככה עם הקפה של הבוקר, או בערב בא לכם משהו מתוק. אז אנחנו לוקחים, אז אני אראה לכם, עכשיו, כמובן, אנחנו צריכים את הצ'וקלט צ'יפס. זה נורא נורא משתנה המרקם, יש טיפה שינוי באיזה מרגרינה אתם משתמשים. עכשיו ניסיתי כל מיני דברים, ודווקא רציתי לעשות עוגיות ולא היה לי את המרגרינה שכולם קונים בדרך כלל, והיה לי משהו אחר, וגיליתי שזה יוצר את העוגיה מאוד טעימה, אז אני גם משתמשת בזה. אוקיי, והיה לי עוד איזה מרגרינה שבאמת השתמשתי בשאריות אפילו מזה, ויצא מאוד מעניין. אבל כל מרגרינה או לאפייה של עוגות או גולדבנד או איך שזה נקרא. אוקיי, אני שמה פה חצי, קצת פה היה לי טיפה פחות מחצי, אני אוסיף טיפה מזה, אני לא אפתח את זה עכשיו, אני שומרת את זה לעוגיות אחרות. אז אני טיפה מוסיפה מהמרגרינה הזאת שלא החסר לי, שזה סבבה לגמרי. אני שמה במיקרוגל דקה, זה ירח. עכשיו אני לוקחת או כוס מדידה, הסוכר והסוכר לבן וסוכר חום, אז אפשר לקחת את זה, או כוס קטנה כזאת של האקספרסו, אפילו לא מלא, כי פעם שמתי ויצא לי מתוק. אומרים כוס שלמה אותו דבר, אני שמה הרבה פחות, אני שמה יותר שוקולד, אני מפוצצת בפצפוצים. עוד אני רואה, בסדר. אוקיי, אנחנו צריכים ביצה, אנחנו צריכים כפית תמצית וניל כזה, סוכר חום. בחול יש להם סוכר חום הרבה יותר דק ו כזה נראה יותר טוב, לנו אני לא מוצאת, אני לא יודעת למה, אולי יש ואני לא יודעת, אבל הסוכר הזה לוקח לו זמן ככה, אוי, משהו פה מתפוצץ, אוי ווי כמו שאומרים. אוקיי, עכשיו אפשר עם כל מיני, אני פשוט מערבבתי מקף הכי פשוט, יש לי את כל המקציפים האלה אבל זה סתם לא צריך. אוקיי, ניתן לזה קצת, ואנחנו רוצים את הסוכר החום שלי. כמעט, אני שמה יותר מהחום, כמעט עד למעלה, אפשר אפילו עד למעלה אם אתם מאוד רוצים, כמעט עד למעלה, ואותו דבר, אבל לא עד הסוף, הפעם לא עד הסוף, סוכר רגיל. אנחנו רוצים גם שזה יהיה עוגיה יותר בריאה, אם זה נשמע הגיוני. זה אפילו יותר מדי, אני קצת יוריד, קצת פחות, אתם רואים? אפילו אני יוריד עוד קצת, נראה לי זה סבבה. אורייט, יופי, ואנחנו נערבב את כל היופי טופי הזה. זה ממש ספונטני, החלטתי לעשות וידאו, אתם רואים שזה מאוד לא מקצועי, אבל פשוט ולעניין. את הרטובים שמים בנפרד ואת היבשים בנפרד. אין לי לנפות את הקמח, אז תסלחו לי. אני צריכה לקנות. אני לא מנפה עכשיו.
לא סוף העולם, זה רק לדוגמה. טוב, עכשיו זה ישמע מוזר, אני הולכת טיפה לשים את זה שנייה במיקרוגל, שזה יש בזה קצת גושים וקצת שאפילו הסוכר ימאס. לא חייב את החלק הזה, זה מין הצעה שלי. נחמם את זה טיפה, נשאר גפשושים. אוקיי. אולי ככה טיפה לה. אפילו הייתי לך עוד. יופי. אוי, כל אף על כל עבר. מעולה. כמובן זה לכמות קטנה. אם רוצים כמות גדולה, פשוט מכפילים את העסק. טוב, אנחנו שמים קצת וניל כזה. יופי. ספונטני, לא נכנסים לפרטים. אז שמנו פה סוכר חום, סוכר לבן, מרגרינה חצי, 50, תמצית וניל, ואנחנו נשים את הביצה. מה שלא, כן, נכון? לא שכחתי שום דבר. זה הרטובים. ומערבבים יפה יפה הכל. שרירים בידיים. מעולה. עכשיו אנחנו נעבור ליבשים. דרך אגב, יש לי שקית כבר אוטומטית, כל הדברים בפנים. אוקיי. אני עושה, מקווה שיש לי מספיק קמח, כן. כוס קמח, ומוסיפה אם צריך עוד. כוס רגילה. זה פחות או יותר הערכה שלי. אוקיי, לפני אני שמה את זה ביבשים קודם, מי שרוצה שינפה את הקמח. אוקיי, בדרך כלל אני מוסיפה יותר, אבל זה נותן לי את הערכה שלי. ואנחנו שמים קורט, כאילו מה זה טיפה מלח, אני לא יודעת אם צריך את שלושת הדברים, אבל אני שמה את שלושתם. טיפה למלח ככה, אבקת אפייה טיפלה. רגע, איפה הכפית שלי נעלמה? אוקיי, טיפלה. אוקיי, ממש כזה. יכול להיות שאני, ממש המדידות שלי הם די ספונטניים. אופס. וטיפה לסודה לשתייה, טיפה למכל אחד, בטח יש יותר מדידה יותר. ואנחנו נערבב הכל טוב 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 טוב. אני שמה את זה חזרה, וביחד עם זה וביחד עם זה. מעולה. ואנחנו נערבב טוב, שאנחנו רוצים שהכל לא יהיה לנו איזה עוגיה מרחת. ידיד שלי אופר, בלי נדר, פותח עוד מעט ערוץ בישול, הוא מבשל מאוד טוב. כן, וככה לאט לאט שיהיה לו באמת הרבה סרטונים והוא יעלה, אני אתן לכם קישור ותכירו, הוא עובד על זה עכשיו. נראה איך זה יהיה. יופי. עכשיו אני פשוט מכניסה לתוך זה, לא שכחתי כלום, את השוקולד בסוף. חצי נערבב ונוסיף עוד חצי, ואז נראה כמה זה. אנחנו לא רוצים שזה יהיה רך מדי, אנחנו לא רוצים שזה יהיה קשה מדי. ולשים במקרר. יש כאלה שמים כמה שעות, יש כאלה שמים יום, יש כאלה שמים שעה. וואלה, 20 דקות אני שמה וזה סבבה.
אם אנחנו לא בא לנו חכות שעות, חצי שעה, או אם יש לכם זמן. אני כבר קצת מכינה את התנור, את ה... על חום לא גבוה, לא, על חום גבוה, אבל אתם רואים, כזה נייר פרגמנט. אני כבר התחלתי לחמם את התנור. יש לכם מערבב ידני, זה סבבה, אבל אפשר ביד. אורייט, עכשיו נוסיף את שאר הקמח וכל הדברים. אני כבר עושה את זה חודש. אני ממש כיף לי לעשות את העוגיות האלה ולא לקנות מהחנות, וזה הרבה יותר בריא, כמה שזה נשמע מצחיק. אתם יודעים מה שמתם בפנים וכולי. הנה זה מתחיל להתקשות, יש לנו כמות מאוד יפה, ואני רואה שזה עוד רך. אני אוסיף עוד קצת קמח עד שזה, אני אראה לכם פחות או יותר. כן, אפשר כוס וחצי לפי הערכה. זה כבר נראה יותר טוב. זה עדיין רך, אבל אם נשים במקרר זה סבבה. זה שזה רך זה לא אומר שזה לא יהיה עוגיה טעימה, אבל זה צריך להיות ככה קצת יותר. אבל כשאני ארבב לאט לאט זה מתחיל לקבל את ה... מעולה. אוקיי, עכשיו כל פעם גם יוצא לי קצת שונה דרך אגב. עכשיו אני אסיף עוד טיפה לה. אני בדילמה אם להוסיף טיפה, אין לי קקאו, אבל בא לי שאולי העוגיות שלי יהיו חומות. עכשיו זה יכול להיות ניסיון מאוד גרוע, ויכול להיות ניסיון מגניב, או לשים שוקולית בפנים, ואז לתת קצת צבע לעוגיות שלי. אני קצת בדילמה אם לעשות את זה, או שאני אעשה את הניסוי הזה, אולי אני אעשה בצד ניסוי קטן, איזה עוגיה 2, לראות איך זה יוצא, שזה גם אופציה. אני אשים עוד טיפה, וואי, ממש עוד שני נגמר לי הקמח. זהו, עוד טיפה. זה כבר קמח חדש. ולא קמח תופח, לא קמח תופח, זה חשוב. העוגיות האלה, אני לא אוהבת שהן שמנות, כל הרעיון שהן דקות, וכל השוקולד ככה כיפי. או, עכשיו זה טוב, עכשיו זה מעולה. רגע. מה? אוקיי, חשבתי שקראו לי. טוב. יופי. וזה השלב הכי כיפי, להוסיף את הצ'וקולד צ'יפ. איפה הוא? יש לי כמה, אחד כבר פתוח. יופי, ושוקולד. אפשר לעשות המון ניסויים עם העוגיות האלה, אפשר לשים M&M, אפשר לשים סוכרים, מה שבא לכם, זה העוגיה עצמה, מה אתם דוחפים לבפנים, זה כבר באמת שלכם. עכשיו מה שאני עושה, אני שמה, אבל אחרי שאני עושה את העיגולים ושמה במגש, לכל עוגיה אני דוחפת עוד מלא צ'וקולד צ'יפ, שלא יתפספס, אני לא שמה עכשיו הרבה. אבל לא, אני כן יוסיף, זה לא היה מספיק. אבל מה שאני עושה, אחר כך אני לוקחת, או שמה אפילו קוביות, חצאים מהקוביות, שעוד טעם של שוקולד, שוקולד לבן, מה שאתם אוהבים. ומה שאני אחר כך עושה, אחרי שאני עושה עיגול, אני שמה עוד מלא שוקולדים מלמעלה, ודוחפת, ואז ככה זה יוצא מאוד מאוד עשיר. אוקיי. עכשיו קצת חסר בכל זאת, ואחר כך אנחנו כמובן נוסיף שוב מלא מלא שוקולד. אני אוהבת שזה מתפוצץ בפה וכיף.
זהו, זה המרקם. אתם רואים שזה לא מתגלץ לי? שזה ככה בין קשה לרח. תכלס, אני יכולה כבר לשים, אבל אני אשים את זה קצת במקרר, ניתן את זה טיפה ללשבת, אפילו 10 דקות, רבע שעה, עד שאני ארגן, אנקה, סדר, אחר כך אני עושה עיגולים ושמה בתנור. יש שתי שיטות לעשות עיגולים. זה פשיטה הראשונה, עכשיו זה נורא רך, זה ידבק לי ליד, ואני שמה מים, עושים עיגול, כמו קובה בו, כמו קציצות, מואחים טיפה, יש כאלה לא מואחים וזה נוחת, אני אוהבת למאוח, ואתם רואים זה עוד קצת דביק, ניתן לזה למקרר, או עם שתי כפיות, אנחנו עושים גוש, ופשוט שמים, זה מסתדר לבד. זהו, אם לא רוצים ללכלך את הידיים. נשים במקרר ונתחיל לעשות, ואני אצלם את החלקים הסופיים אחר כך. מקווה שזה לא היה מסובך מדי, וזה אולי משהו מפתיע שאני עושה, או התחשקתי להראות לכם אחרי העובדיה. ואני אשים שתי עוגיות עם שוקוליד, אני אראה אם זה איך יצא. זה הקפה, אוי אוי. מה זה, זה ממש נהיה חזק. זה קצת... אוקיי. וואה. זה מה שמתי. זה נהיה קשה משום מה, כי שמתי קצת שוקוליד. מעניין. אוקיי. ככה. אנחנו ניקח את זה. טוב, זה ניסוי. נקווה שהניסוי שלנו יצליח. עיגול. ו... נמאח, אני אוהבת למאוח אותם, ברור שהם עוד גדלים, אחר כך אני אשים, מה זה? זה קמח קצת, לעשות שניים מזה. אוי, זה נדבק. קצת מים בידיים יהיה עוזר, אבל בסדר. אוקיי, מעניין איך זה יקרה. אוקיי, כמובן אחר כך אני אשים פה עוד פצפוצים. עכשיו אנחנו נעבור לרגיל שלנו, קצת יותר נעים ביד. עושה ככה, ואחת, אחת, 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 הוא נראה לי שאני אצטרך, כן חמודי, כן, לא, לא עכשיו על הידיים, יש פה, מצאתי חתול שאני מנסה לאמץ, לא אני יכול לתת אותו לאימוץ, וכרגע זה לא קורה, ואין לי לאן לתת אותו, ואנג'ל לצערי, כן חמודי, מה? רגע, אנחנו עושים עוגיות. נמאח את זה. וואו וואו וואו, אני יצא לי קצת גדול. ככה עושים, ואני שם אחר כך עוד פצפוצים על כל דבר. או שוקולד, או מה שבא לכם להוסיף. ואני אראה לכם שזה יהיה מוכן לתנור, פשוט שמה על עוד מלא, שחלילה לא יהיה לנו איזו הוגיה לא עשירה, אנחנו לא מתקמצנים על השוקולד. אחד הדברים שאני קונה בחנויות, שההוגיות שמה עם קמצנות על הפצפוצים, וכל הכיף זה הפצפוצים מתפוצצים, אם הם עושים לכם בפה. מעולה, נכנס לתנור בערך 10 דקות, אבל עם השגחה מיליון עיניים. אני כל הזמן בודקת כי כבר נשרף לי. להגיע לצבע הנכון.
מעולה. חבר'ה, זה יצא טעים, גם החומים, טיפה שוקוליד שמתי, אפשר גם קקאו, קקאו קצת יותר מר, שוקוליד מתוק, וואו וואו וואו. נותנים לזה להתקרר וזה מעדן. את הגדולים חתכתי. All right. קצת משהו שונה ממני, מייקי אמתי.